puis quand même faire les clowns. Non, bye. Oh, mais comment je t'ai acheté comment? C'est un bignon de dôme. Elle m'a aidé à l'âme. עכשיו אין, הרבה אנשים לא גרים בבית פרטי, גרים בבניין. נכון, פעם היו הרבה אנשים גרים בבית פרטי? כן. אז עכשיו הרבה אנשים גרים בבניין. למה? זה יקר. יקר. אבל אני... יותר כיף בבית פרטי. בטח, עזבי. זה שיחד בבית פרטי זה... נכון. הכי טוב. נכון שחגינה, יש לך... לא, את לא... טרים. חצריה, ושמעים אותו אחד זה... נכון, זה... אתה לבד, אתה והמשפחה שלך. עכשיו עשירים רק עם בתים של פרטים. או מי שקנה פעם. מי שקנה פעם. התימנים זה הכי טוב. תימנים אוהבים בתים מאוד פרטיים, לא אוהבים בגינה. רק פרטי. רק עם גינה. וגינה וזהו, ועם יותר עשירים האלה עם הקרומות. זהו, סבתא, שאלתי אותך קודם. לפני הרבה שנים. כן. אז לכל אחד היה כרטיס והיה כתוב מה הוא מקבל במכולת? אני לא זוכרת את זה. כי אני הלכתי לעבוד ואני לא הייתי ב... אז אבא ואמא... לא, לא כשאת היית כבר היה לך ילדים. שנולדו מירב וענת. כן. היה לכם כרטיס? רגיל. לא, נגיד את רוצה ללכת למכולת, אז היה לך דף ועל הדף רשום כמה את צריכה לקבל? אז כבר לא היה צנע. מתי שהיה צנע היה בעיה כזו. לא היה אוכל. היה אוכל, לא נכון. היה? בטח היה. אבל קצת? הכל, אני לא הרגשתי שחזר. אבל היה קצת? לא, לא, הכל היה. לא כמו היום, היום זה לוקסוס שבלוקסוס, אבל לחם וירקות. לא, אבל היית צריכה ללכת לחנות ולהראות דף, והדף כתוב... לא, לא, לא. לא? לא, מה שאת רוצה. מה שאת הולכת ל... כמו היום? רגיל, רגיל. יש, את יודעת... בחרת לך מה שאת רוצה להתקנה. חשבתי שהיה אסור, היה רק מה שבפתח. איי, איי, איי. לא, לא, תדאגי. נדחף. כבר אני שכחתי, לא יודעת מה להגיד לך. אבל אני יודע שהייתה תקופה שהיה צנע. מה זה צנע? הלחם כמו שאת אומרת, בכרטיס. כן, אני אראה לך. ולחם, מה עוד היה? הנה, כזה היה לכם? דף? פנקס? כן, פנקס כזה. ואמרו לך כמה אתם יכולים לקחת? כזה? אני לא זוכרת, אני לא זוכרת. אני אגיד לך למה. כי אנחנו עשינו לבד את האוכל הזה. לא, אבל נגיד ביצים.
לחם, אפיתם לבד. ביצים, יש לנו... אבל חמאה. יש לנו לול ותרנגולות, ויש לנו עז, ויש פרה, ויש עז, ויש חלב. לא הייתם צריכים את המכולת. אנחנו לא, כמעט לא היינו במכולת. ולחם, אבא היה קונה שק שלם של קמח, ועושים פיתות בבית. אני לא הרגשתי את זה. לא הרגשנו את ה... אפילו החלחם שהיה בחלוקה. כן. אני לא יודעת אם ההורים הלכו, אם אני הייתי. אז אני לא זוכרת. אז הסתדרתם. כן, לא היה משהו. What are you doing? I make video. My aunt want to see the Israel. Ah, okay. The place. Yes, but it's not a beautiful place. היא עושה וידאו, רוצה לשלוח את המשפחה שלה. מה? וידאו שיראו איך נתניה נראית. They want to go to the Israel, but... הם רוצים לבוא לבקר. So if they will see this, they will not want to come. וואי, ישראל ביוטיפול. אבל זה לא עד כמה הם מדברים בטלפון, וואו. את לא מבינה, רק את שומעת שעות על גבי שעות. I just want to show what Israel, wow. Israel look like. No, it's not beautiful. We have a new apartment, not like this. It's very old. תראי, בגלל זאת חברה שלי עבדה בגינה ונתקלה במשהו בחליטה. אוי, איזה סיפור מזעזע. אז הנה, אין אף אחד. אוי, אוי. והיא הייתה, הגינה בשבילה היה הבידור שלה. של מביאה, כן. אם הייתה הולכת באותו יום, להתחסן. כן. אבל זה כלומר, מחר אני אלם. עד שהגיע מחר כבר, לא יודע. זה הזיק לה. לא תמיד זה ככה, אבל אצלה זה... זה היה נכון. מישהו בנה אצלכם עוד מה אתה אומר? מה זה? בונים בניין ליד הבית שלנו, אמרתי לך. כמה קומות? שש קומות. רגע, שנייה, אני אגיד. רגע, רגע.